אז זהו, מאמי, this is it. זה הזמן שלך, זה היום שלך, זה הרגע שלך לזרוח, להתפנק, ליהנות מכל הטוב והאהבה הזה שאת מפיצה סביבי חיים שלמים. וכדי שתוכלי לראות את כל היופי הזה שבך, הכנתי לכבודך הצצה ממש מרגשת לתוך אוסף של השתקפויות מתוך העיניים של כולנו, כל האנשים שאוהבים אותך, מתוך הזיכרונות שלנו והמחשבות שלנו והרגשות שלנו כלפייך שממלאים לנו את הלב. ונראה לי שבדרך הזאת, דרך כל ההשתקפויות האלה, זאת תהיה הצורה באמת הכי טובה לראות כמה את משמעותית ואיזה חלק אדיר יש לך בהוויה של כל אחד ואחת מאיתנו. אז פשוט תשבי, תתרווחי, תספגי ותהני. זיכרון אחד? הזיכרון האחד שיש לנו מרוני לשלנו הוא מכלול אינסופי של זיכרונות מרגשים, מצחיקים, שכולם משמעותיים ואמיתיים, שמביאים אותנו ביחד לספור עד שלוש ולהצהיר בלי לחשוש שזהו אכן זיכרון מכף רגל ועד ראש. כשהייתה בת שנתיים נסענו לנפוש בקלאב מד באכזיב עם חברים, ומאחר והכניסה לקלאב התאפשרה רק לילדים מגיל 6 ומעלה, הסברנו לה, לילדה בת השנתיים, שכשנגיע לשער הכניסה לקלאב מד, יהיה עליה לשכב על, על רצפת המכונית, ואנו נכסה אותה במזוודות וסמיכה, כך שלא תתגלה לעיני השומרים ונוכל להיכנס כל המשפחה יחדיו. היא כמובן הבינה מיד, השתתחה על קרקעית הרכב, וכך נכנסנו לקלאב, ומאותו רגע רונו שפכה להיות הילדה הכי מחוזרת על ידי הצוות והאורחים של הקלאב מת ואכזיב. כי יש לי כל כך הרבה זיכרונות משמעותיים, מצחיקים, מטורפים איתך. הפעם הראשונה שראיתי אותך במסיבה של אייל, ואמרתי, וואו, איזו את הפצצה הזאת מוכרת לי, אבל לא זכרתי שהזמנתי אותה. ורוני רצינו לתת לשליח של הסופר הארס להרגיש טוב עם עצמו. הוא היה רווק. חשבנו מכתב אהבה ורצינו לשים לו בתיק. רק שבטעות המכתב אהבה נפל לרוני מהידיים והגיע לבחורה מהדוכן טוטו, שהייתה חברה של אמא ואבא של רוני. אז הילה ושרה ושמולי צחקו עלינו כל החיים. אולי הערב הפרשת חלה בהיריון של איילי. יור, נקראתי. בכלל, כל ערב איתך, שאת נכנסת לשוונג רוני, שוונג סטנדאפ של רוני, שאת קוראת אותנו, אין דברים כאלה, אין. ובהפרשת חלה, אני לא אשכח את החלק עם הבצק שלקחת והכרסת, הנה הבצק, משהו כזה, זה היה קוראה, את קוראת. זה חלק כל כך יפה בך לצד הרצינות והעומק, את גם... יודעת להיות מצחיקה וזורמת וכיפית. כל השיחות נפש שלנו במרפסות הולכות לסופר ואת רצה אחריי עם העגלה וכל מיני שבילים שאני לוקחת אותך. זה בעצם הלידה של אלה. ישר כשאמרתי לך שיש לי צירים, יצבת אצלי בבית. פשוט התחלנו לספור את הדקות שעוברות בין ציר לציר. ישבת ורשמת. וכל הזמן ידעת לחזק אותי ולהגיד לי בסדר, ועוד מה את הולכת להיוולד לך, ואת מקסימה ואיזה כיף לך, והיית כל כך מעודדת ועשית לי טוב למרות הכאבים. חופשת לידה של הבנות, מאיה ואמא, תינוקות פצפונות ממש בעגלה, רק נולדו. אנחנו יושבות לקפה, באוזי וגלית, חופשת לידה, כיף. אממה, מסתבר שאני ישבתי על משהו רטוב, וכל המכנס שלי רטוב מאחורה. ואני לא יכולה לקום מהכיסא. ואני לא יכולה אפילו לקום להוציא את מאיה מהעגלה. בקיצור, סופר רוני להצלה. נכנסת כמובן לאודיז, מוצאת איזה סוואטשרט שחור, כמובן. ישר מביאה לי אותו. בשיתוף פעולה מושלם, קושרות אותו סביב המותן שלי, וכך יכולנו להמשיך את היום שלנו. חופשת לידה מהסרטים. טיולים המטורפים שלנו,
הטיול להולנד, שתדעי לך שאחרי כל השנתיים שלנו בקנדה, ארצות הברית, יוון, לא יודעת מה לא עשינו, אני ואייל סיכמנו שזה הטיול הכי פצצה שהיה לנו בחיים, הטיול שלנו איתכם להולנד, וסליחה רמון, אבל רוני זה בזכותה, כאילו, כי היא ארגנה את כל הטיול הזה, לימדה אותנו איך מפעילים כל סוג וסוג של רכב בחול. אתם יודעות כאילו, יש לכם מושג בכלל שהיא כאילו שולטת בכל רזי המכוניות בעולם. נסענו כולנו לחופש, ואני ורוני חתכנו לישון בצימר. רוני הייתה בהיריון, ואני פשוט לא חובבת של אוהלים. וחוץ שהיה לי כיף לישון עם רוני בלילה, למחרת בבוקר הבאנו לכולם, הרמנו ארוחת בוקר מהממת, הביאו לנו את כל הארוחה של המלון והבאנו אותה שם לאוהלים. אני זוכרת שכולנו צחקנו עם הילדים, כאילו הם ישנו שם מסכנים בתוך אוהלים חצי גמורים, ואני ורוני באנו מדוגמות על הבוקר עם כל האוכל השווה, אחרי שנחנו לנו בבית הערכה מהמם שהיינו במלון. זהו, אז הכי כיף עם רוני. לונדון 2010, רוני וסיוון מרוקנות את החנויות, ביניהן פריימרק. ראשונות מגיעות לפתוח את החנות ויוצאות כשאנחנו קונות מזוודה למלא אותה. ולהלן ראיות להמחשה. בבקשה, הבאתי במקרה פה איתי, אלה הרכישות. שימו לב. הופה, לא כואבות לנו רגליים, לא פיפי, לא רעבות, לא שום דבר, רק שקיות, שקיות, שקיות. ואנחנו מגיעות למלון. ורוני, אם את גבר, ספרי להם את סיפור I'm in pregnancy, I'm in pregnancy. ואני אחזיר אותך ללפני 5.5 שנים שהיה נולד, הלידה שלו, את עם צירים חזקים, אנחנו בחדר לידה, או בחדר של הטרום לידה, את עם צירים חזקים ואת כבר כל כך סובלת מכאבים, ואני לא מבין עם התיקים מה קורה ואיך אני יכול לעזור לך. אני מתקרב אלייך קרוב לפנים ואני שואל אותך, מה, את רוצה שאני אביא לך מים? ואז את מורידה לי כזאת כפה שאלוהים, אני זוכר אותה עד היום. אז זה ללא ספק הזיכרון הכי כואב והכי מצחיק שהיה לנו. אז מה הדבר שאני הכי אוהב בך? זאת שאלה מאתגרת, כי ככל שחשבתי על זה יותר, יש מלא דברים. אז אם אני אתחיל, אני כנראה לא אפסיק, כי יש 700,000 דברים שאני אוהבת בך. אנחנו באמת אוהבים ברונילה שלנו אך ורק דבר אחד, מיוחד ויחיד, מתמיד ולתמיד. והדבר הזה כל כולו הוא לא אחר מאשר רונילה שלנו. אמא, רעיה, בת, אחות נפלאה ודודה נהדרת. רגישה, מכילה, מגוננת, מלטפת ומהווה דוגמה אישית מעוררת השראה בהתנהלותה. זה את הגומות חן שלך, את החיוך שלך, את האופטימיות שלך, את זה שאפשר להתייעץ איתך תמיד. זה תמיד יהיה בצורה אופטימית, ואפילו משעשעת לפעמים. את הכישרון שלך ללכת ברחוב, לעצור, לדבר עם מישהו שפונה אלייך במשך 10 דקות רבע שעה, שבעצם אין לך מושג מי זה הבן אדם הזה שעומד מולך, ואת לא יודעת למה הוא מדבר איתך. אבל את זורמת עם השיחה, באלגנטיות רבה. את החברה שאת, חברת אמת, בטוב, ברע, יודעת לקרוא אותי בלי מילים, לא שופטת, מחבקת כזה חיבוק של לפחות 20 שניות שנותן אנרגיה, חברה שאוהבת, שפשוט נמצאת שם, סיסטר לחיים, I love you, mommy. אני הכי אוהבת את זה, שאת הכי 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 עממי, הכי הרחוב שלנו, מצד שני, הכי צפון בורדי, ביצ'י וקלאסה בארץ. זה הופך אותנו להיות בסטיות. זה את הלב הענק שלך. יש בך גם נדיבות ויופי מטורף וחוכמה והצילות וטמטום והכל הכל ביחד, אבל מעל הכל זה הלב הענק שלך. אין דברים כאלה, האנושות לא הייתה יכולה להתקיים בלעדייך. את המוח הזה, את החשיבה הזאת שלך, התובנות על החיים, שכל כך, כל כך נכונות וצודקות תמיד. שיחה איתך לפעמים מרגישה לי כמו מסאז' לנשמה. תמיד מביאה איזושהי נקודת הסתכלות שהיא כל כך, כל כך נכונה, כל כך כיף לי לשמוע אותך. שזאת האימהות שלך. אני חושב שאת אימא
נדירה. אני חושב שיש לך יכולות אימהות שהן באמת קשה למצוא. את יודעת להיות בצד אחד קשוחה להציב גבולות, ואז בצד השני לרקוד ולצחוק ולהשתתות ולהיות לך סופר רכה, ובתוך כל המנעד הזה את יודעת לשפוך טונות של חום וטונות של אהבה שממכרים את הילדים וממכרים גם אותי, ואני חושב שזכיתי שאת האמא של הילדים שלי. את הרול מודל שלי לאהבה ולנתינה. באמת מה שאני הכי הכי אוהבת זה תמיד לראות אותך מחייכת, ואז בעקבות החיוך היפה שלך לראות את עגומותכן הקרנות שלך. אז תמשיכי תמיד לחייך. אני אוהבת ברוני את הקלילות שלה, את שמחת החיים שלה, את זה שהיא תמיד מהווה את המסמר של החבורה, את זה שהיא מאגדת את כולנו. באופן כללי אני אוהבת את רוני. אמא, אני הכי אוהב בה שאת חייכנית וכל הזמן רוצה שיהיה אנרגיות טובות. אני אוהב באמא, והיא יוצאת איתי, והיא תומרת עליי בלילה. מדברת איתך? כן. ומה עוד? הפתעה. אמא מכינה לך הפתעה? לא, עם דעה. עם ציפור. הפתעה עם ציפור? כן. אנחנו באמת הכי רוצים לאחל לרונילה שלנו הרבה יותר מדבר אחד שמעט מהחשוב והמיוחד ממנו רשום בדף הברכה A4 הדחוס האחד והמאוחד. נשיקות לרונילה. אני, אמא, שרלה, מאחלת לרונוש שתזכה לחוויות משמחות, מרגשות, להמון נחת ואהבה מכל מי שמקיף אותה, משפחה, חברים ועוד. וכל זאת בבריאות מלאה ובהגשמה עצמית של כל היכולות הנפלאות שלה. אני רוצה לאחל לך שאת כל הנתינה הזאת, את כל השפע והאהבה שאת יודעת להפיץ לכל מי שסביבך, לנו ולכל האנשים שאת אוהבת, שככה תקבלי את כל הדברים האלה, את כל האהבה והנתינה והשפע הזה חזרה אלייך, ותוכלי להרגיש איך את גורמת לנו להרגיש. אוהבים אותך מאוד. אמא, הדבר שאני הכי רוצה לאחל לך במולדת ושתהיי שמחה ושתהיה לך את כל הטוב שבעולם. ושיהיה לה מלא כיף. ושיהיה לה יום ילד שמח טוב. מזל טוב. למי זה מזל טוב? לאמא. למה את אומרת לה מזל טוב? למולדת. יש לאמא יום הולדת? אמא קטנה או גדולה? גדולה גדולה, אמא בת 40, את רוצה לתת לה נשיקה? אוהבים אותך! מזל טוב!